היי, אני שרית לופו, אני בדיוק סיימתי עכשיו קורס בניית ציפורניים ולק ג'ל באקדמיה C&D. היום קיבלנו בדיוק תעודות, מאוד נהניתי. כשאני הגעתי לקורס, אמרתי, טוב, עוד קורס בניית ציפורניים, כי מאוד התחברתי לזה, אבל כשהגעתי לכאן, קודם כל גיליתי שזה קודם כל משפחה, אם זה המדריכה והמנהלת של המקום, ובאמת למדנו, היה קצת קשה בהתחלה, אבל קיבלנו את כל העזרה והטיפים ואת כל הכל, כל מה שאפשר באמת כדי להתחיל ולבנות עסק. אז בהתחלה אמרתי שזה יהיה ככה משהו כזה אחרי צהריים שאני אעשה, אבל כשלמדתי והבנתי שבסופו של דבר זה ממש מקצועי ברמה בינלאומית, אז הכיוון שלי קדימה זה פשוט להפוך את זה לעסק. וכאן הם נותנים את כל הכלים. זהו, אני רוצה באמת להודות לכולם, ולהודות לוולדה, ואני יודעת שאני אחזור אליה ואקבל ממנה עוד טיפים. וזהו, תודה רבה.